נו, נמאסי מהציוד המסריח הזה, כל יומיים הוא נשבר. ברור שאמיר, תמשיך לקנות ציוד ב2 שקל באלי אקספרס, שישווה לך כל יומיים. תגיד לי, איפה אתה חושב אני אקנה ציוד כמו שצריך? מה נראה לך, אנחנו במינכן? ברור שבפרוג'ים, היבואנים הבלעדיים של סקילס בארץ, כל הציוד שלי משם. וואי, מתי סקילס בארץ? הייתי בטוח שיש את זה רק בחול. כן, זה המותג הכי איכותי שיש, הם חושבים על כל פרט ופרט. בוא אני אראה לך. תגיד לי, מי מתאמן היום עם כדור 3? אנשים שבאמת רוצים לשפר את השליטה שלהם בכדור, כמו הברזילאים. אבל אני לא מבין מה זה הטלוויזיה הזאת. זה המוצר החדש והגאוני, המאמן תגובה, שהוא מחליף מספרים ועוזר לך לשפר את הקבלת החלטות שלך. המשוכות המתכווננות, היחידות בעולם שלעולם לא נשברות, אין לי מה להרחיב יותר. אלף לא נשברות. באמת לא נשברות. אמות הטלסקופי שמתאים גם לדשא וגם לסינתטי, הריבאונדר המקצועי של סקילס שמחזיר לך פסים חזקים ולא זז מילימטר, והטופ של סקילס שישפר לך את הסיומות בבית. וואו, תשמע, אני בשוק. מהביתה שלי? לא, מהמוצר הגאוני הזה, מה זה? גם זה נתלה ממש בקלות. נכון, זה הטופ של סקילס. והשאר פרו טריינינג המקצועי שלא זז מילימטר. אשכרה, כל השערים שקניתי יפו לי ברוח. זהו, סיימת, צריך לקנות ציוד אחת ולתמיד בפרוג'ים.